אה, אתה אומר לי שלפעמים אתה רואה שחור כזה? כן? אוי, תפק. שילם! אוי, ביטלי! עצם מובלה שאתה יכול לעשות את זה? מיינקראפט? זה מטריל. עולה. אוטו! פורסקין! וואה. פעם זה מפחיד לקפוץ בביאר. או שיט. יודן פיקאץ'. או, וואט דה פאק. או מיי גאד. יא, ג'ו-ג'יצו אמיתי. רק אומר, אם אני זומבי ואני רואה אותך מרזיק ככה לנשקים, אני בורח. תרביצו, הוא לא בא. הוא קטן, הוא לא יכול לקפוץ. תרביצו. יש לך קהל? שיט.